לפני 8 שנים הייתי בכפר, אחד הכפרים של המורסי, אחרי הליכה של 70 קילומטר ברגל, מפרויקט המים של המיסיון הקתולי של ג'ינקה, והגעתי לשם לאיזה כפר נידח, ואחד הבחורים שהציגו את עצמם בפניי היה איטי מוגו. עכשיו 8 שנים אחרי, כאן בג'ינקה, 250 קילומטר משם, הבחור הנחמד הזה, מסתבר שאשתו של איטי מוגו יושבת כאן יחד עם אשתו, אז הוא רוצה שנלך לבקר אותה. אשתו של איטי מוגו, זאת שסיפרתי עליה מלפני 8 שנים, גם הכינה לי שם אוכל בכפר באלקה, פצעה את רגלה, ואיזה מזל שיש איתי כאן אחות במקרה. תתקרבי בילי, עולה מכל הפינות חיים, והוא חדש והוא צעיר בחיים, ושר הללויה, עד שלי מורסי, עד שלי מורסי. ניתן לראות, ננסה לראות, שאצל הגברים של המורסי, כמו ברוב השבטים פה באזור, מסירים את 2 השיניים בלסת התחתונה, השיניים הקדמיות, ואצל הנשים מסירים את 4 השיניים. אנשי המורסי מקשטים את עצמם גם בצבעי אדמה וגם בצלקות, מסלקים את עצמם. מאז הילדות בעצם. לצלקות יש משמעויות שונות, חלקן נגד מחלות, חלקן סתם לקישוט וחלקן כחלק מטקס התבגרות ועמידה בכאב וגבורה גם אצל נשים וגם אצל גברים. home.